נכון, שלום לך אודי אלוני. שלום וברכה. שלום שלום, ובכן, מה קורה היום? תשמע, היום בסך הכל עליות, אנחנו רואים את הבורסה עולה ב-0.6%. יש קצת ירידות קלות עד יציבות באג"חים, אבל זה אחרי תקופה די ארוכה של עליות. בסך הכל שוק ההון בסדר גמור, והוא מתרשם לטובה ממה שהוא שומע בכנסת. זהו, באמת מדובר עדיין בטיוטות, אבל שוק ההון הוא באמת מדד הרבה יותר מדויק למה חושבים על התקציב, וסקר שמתפרסם היום מלמד ש-65% מהציבור לא מוכן לוותר על החובות של דנקנר. נכון, כל מה שאני מופתע מזה, שאיפה הציבור הזה בדיוק? כן. הרי אנחנו יודעים שבהצבעות של לקרות החוב ובהשתתפות בהצבעות של התספורות, הציבור לא מגיע. נכון. אז אני שואל את עצמי איפה הציבור הזה, ואני קורא לו לבוא. יש היום... לאן לבוא? לבנק? לא לבנק, אבל התספורות האלה לא התחילו בבנק. הן מתחילות קודם כל באגרות החוב שמשפיעות על קרנות הפנסיה שלנו ועל ההשקעות שלנו. והציבור שמחזיק בניירות, למשל, תן לך דוגמה, ב-IDB החזקות, ב-IDB פיתוח, יש הרבה מאוד ציבור שמחזיק בניירות האלה שלא משתתף בהצבעות. כן. עשרות אחוזים, אפילו רוב האנשים הם אנשים פרטיים ולא מוסדיים. אתה אומר, תבואו גם להצבעות, תבואו להשפיע גם בכינוסים האלה. יותר מזה, אפילו אל תבואו, אבל תיתנו ייפוי כוח למישהו אחר שבעצם יכול לייצג אתכם. יש התארגנות שנקראת התארגנות המחזיקים הפרטיים, יש את לשכת יועצי ההשקעות, תפנו אליהם, תגידו איך אנחנו יכולים להצטרף, ותצטרפו, זה הבסיס. בעקבות הקוטג' הנה גם יקרות החוב. תודה לך על הדברים האלה.